חזרתי לכם, נלך לראשי עכשיו. אני ככה חשבתי על זה ושיניתי את דעתי. אני אתן לכם את הבטחה 3971. אני רוצה שבבקשה מישהו שמשחק במיקרו שיעלה את הדרגות, בסדר? שיעלה את הדרגות, אוקיי? טוב, הנה, היא לא מנויה. יש לה קולצה כזאת, אבל יש לה עוד כל מיני דברים. נגיד נכנסים לאביזרי אופנה. שכחתי, יש לה רק קולצה ומטה קסמים. למי מקר אחר היה את זה טוב. טוב, אז הנה, אני יכולה להגיד לכם, היא דרגה 1, עד לדרגה 2 היא צריכה 500 נקודות, 500 הישגים. והיא עוד לא ביקרה בכל המקומות, צריך נגיד לבקר בחוף הים, אז עכשיו בוא נלך לחוף הים. אני אתן לכם שם משתמש והסיסמה, תרשמו. טוב. שם משתמש זה הבטחה. רגע. אוקיי, הנה שם המשתמש שלה. הבטחה 3971. אוקיי, סיסמה. סיסמה שלה גם 240 שקלים. הסיסמה היא ג' ד' 1 2 3 4 5 6. טוב, אני מקווה שתעלו את הקצת דרגות. טוב, ביי.